ויצחק שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של השראה ימית, כמובן היום יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, תוכנית מיוחדת שאנחנו עושים אותה היום איתי באולפן מנדי אור ברדיו כל חי ומאיר לבוביץ' הבמאי שלנו פה באולפני דברות, יום אה, אה, טעון, יום משמעותי, יום שננסה לשים כמה נקודות פה על השולחן כדי... לדעת מה צריך להרגיש ביום הזה, מה לעשות ביום הזה, תחשבו שלמעלה מ-24 אלף משפחות. היום הזה הוא יום עבורם אולי במידה מסוימת אחד הקשים ביותר במהלך השנה. ננסה קצת לראות בעיניים יהודיות כיצד להסתכל על הדברים, קצת טיפים מעשיים, איך מתמודדים. עם אירועים כאלה שלא יבואו על אף אחד חס ושלום, אבל על הצד וזה קורה. אז ונכון שהיום הזה הוא קצת שונה מימים אחרים, פירוש דבר ששכול זה מושג, מוגדר על פי המילון אדם שנפטר לו בן או וכדומה, אבל שכול צבאי, זאת אומרת יום הזה יקראו לחלי מערכות ישראל, זה משהו שחובק את כולם, זאת אומרת לא, על אף אחד מישראל כל אובדן הוא, הוא היום ונורא, ואי אפשר בכלל להבין את זה, זה לא נתפס. אבל בדרך כלל זה, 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 זה נקרא שזה אובדן פרטי של אדם, של משפחה, שלא בהכרח אנחנו יודעים על זה. אבל ברגע שחייל צה"ל, חיילי צה"ל נהרגים, זה משהו שתופס את כל, את כל העם, זה בדיוק כמו ש... נחטף גלעד שליט, אז פתאום כל עם ישראל מאוד התאחד. זה, זה כאילו כזו הרגשה ש, שזה הבנים של כולנו, מה שנקרא, ולא רק של משפחה ספציפית, ולכן היום הזה הוא משמעותי ביותר. אני ארצה לקרוא לכם אה, את אה, הרב ירוחם ליבוביץ', שמסביר אה, מה המקום בכלל להתאבל על מת. תכף נראה מה, מה יש להתאבל. הוא ודאי עכשיו טוב לו למעלה, כאילו מה, על מה אנחנו עצובים. ננסה לתת את כל התשובות פה היום בש, בש, בשיעור, בלי נדר. אז הוא כותב ככה, אה, מה המקום להתאבל על מת? הוא אומר, אין זאת כי אם האדם... מצווה ב"ואהבת לרעך כמוך". <אז> כולנו מכירים את זה, "ואהבת לרעך כמוך", זה נחמד וזה יפה, למדנו את זה לפני שתי פרשיות, הוא אומר ככה, היינו, באהבת הבריות, שיהיה כמוך ממש. זאת אומרת, אנחנו צריכים להרגיש, כל אחד מאיתנו, שכל אחד ואחת מעם ישראל זה כמוך ממש. לא רק מה היית רוצה טוב שיעשו לך, אז ככה תעשה לשני. גם תבין שאם חס ושלום עכשיו יהודי בצער, יהודי בכאב, אתה צריך להרגיש את זה איתו ממש. וכך הוא ממשיך וכותב, היינו איחוד הנפשות, עד שירגיש האדם בטבעו, כלומר הטבע הרוחני, ממש AV, במציאות שלו, לא איזשהו, אוקיי, כאילו אני משתתף בצערך, כאילו וואו, עושות כל מיני קולות כאלה, וואו, באמת אני מצטער, וואו וואו וכדומה, לא ממש ממש להרגיש את זה, כותב, את צער זולתו. והוא אומר, זה הכוונה שאומרת, וזאת גדול כל כך ייחשב הנושא של, נושא בעול עם חברו. מפני שזה כל התורה כולה, הוא אומר. היינו איחוד הנפשות, להרגיש זה את זה. אתה מבין מה זה עם ישראל שזה עם אחד? להרגיש זה את זה, בפרט, אני אומר, ברגעים הקשים כמו היום. הוא אומר, וכל לימוד התורה, הלימוד והמעשה, הנה סוף המטרה, שהתאחדו הנפשות, להיות מרגישים זה את זה, שיהיו אחד ממש, וזהו, מי כעמך גוי אחד, אחד ממש. הוא אומר, וזה יסוד כל התורה כולה, עד שנצטווינו על המתים הקרובים, להשתתף בצערם הגדול והנורא, אשר מי יחילנו. זאת אומרת, זה יום של נסיעה בעול, בסדר? בואו נגדיר את זה ככה, יום של נסיעה בעול, אבל אני אוסיף עוד משהו הקטן, מה שנקרא, מעבר ליום של נסיעה בעול, שזה נכון לכל צער שיש לעם ישראל, לאדם ישראל, אי שם אפילו בעולם. פה יש נדבך נוסף ומאוד מאוד חשוב של מושג שכולנו מכירים וחיים על פיו, ואפילו מדבררים אותו, שנקרא הכרת הטוב. הכרת הטוב פירוש הדבר שגם אם הירדן, לא הירדן, הנילוס, ולא נרחיב, כי כולם מכירים את זה, גם הנילוס עשה בייביסיטר על משה רבנו, בלי בחירה, הוא לא שאלו אותו, הוא לא, לא יודע מה, הוא לא, הוא לא עשה את העבודה שלו, מה שנקרא, אבל משה רבנו לא יכה את היאור, למה? כי הוא שמר עליו, וכולנו מכירים את זה. אז הכרת הטוב, אנחנו צריכים להבין דבר אחד, צבא, משטרה, כל אחד שנהרג בפעולות איבה כאלה ואחרות, פירוש דבר שאם זה לא היה הוא, זה יכול היה להיות אתה, את או אני. זאת אומרת שאם חס ושלום, אנחנו צריכים להבין את זה. זה לא, אנחנו משתתפים בצער של מישהו אחר, וזה חשוב, בפני עצמם אמרנו שזה עיקר התורה, זה נסיעה בעול, להרגיש אחד, ואהבתי לאחד כמוך. פה יש בחינה נוספת וענקית של הכרת הטוב. הכרת הטוב קודם כל, לאלה שנרצחו לחיילים האלה. אני לא יכול, לפי דעתי צריך לעשות את זה הכרת הטוב לכל המערכות, גם אלה של החיים, מה שנקרא, לא רק אלה של המתים. אבל תחשוב שאלה של המתים נתנו את הדבר החשוב ביותר בחיים, היקר ביותר בחיים, וזה החיים עצמם. אין לך דבר יותר יקר מזה, לא כסף ולא בריאות, זה החיים עצמם. הם הקריבו את החיים שלהם כדי שאנחנו נוכל להמשיך לחיות פה? אתה יודע מה זה הכרת הטוב? נפשו חייב לו. וזה לא חייל אחד, זה לא שניים, זה לא עשרות, זה לא... זה 24 אלף. אז הקראת טוב לאותם אלה, שאני אומר, גם החיים וגם המתים. אני חושב שזה יום שצריך לכולנו קצת לעשות ככה איזשהו זעזוע קל. תחשוב את כל אלה, אנחנו לא קולטים את אלה. במיטב שנותם, אנחנו בן 18, 19 וכדומה, שצריך ללכת עכשיו ולהיכנס לתוך ג'נין, ולהיכנס לתוך שכם, ולשכב בעזה, וסליחה... אתה יודע על מה מדובר בכלל, אתה מבין מה מדובר? כוחות הביטחון שצריכים להסתובב פה, לחפש את הערבים, להילחם וכל מיני דברים, שאתה ישן בלילה כמו שצריך, כמה שאתה יכול, כן? אז אתה, אתה, אתה בכלל מבין איזה הכרת הטוב אנחנו צריכים לה, להביע פה? זה לא נתפס, זה כאילו, גם אם כל העולם כולו, אנחנו ננסה לעשות הכרת הטוב ולא נצליח, אז לחיילים בפני עצמם, והכרת הטוב שנייה, למשפחות שלהם. אני אומר לכם שלא תדעו מצהרות מה זה משפחה שכולה. שלא תדעו מצהרות. אני, הקדוש ברוך הוא החליט שאני אצטרך כן להבין את הדברים האלה. אמא שלי אמא, אימא שכולה, אני קרואי יצחק על שם אח שלה שנהרג במלחמת ששת הימים. אני סיפרתי את זה פעם, זה לא צריך להרחיב כרגע, אבל סבתא שלי זכרונה לברכה, שהיא, אני הייתי לוקח אותה כל שנה ביום הזיכרון לבית הקברות בנתניה, שם קבעו הבן שלה, אתם לא יכולים להבין מה זה, לא נתפס הדבר הזה. זה לא, זה כל פעם מחדש, ואתה יודע, ומטחי כבוד, ויריות, וכל מיני דברים. עד שלקראת שהיא הייתה כבר מבוגרת, הייתי לוקח את היום אחד לפני, כדי שהיא לא תחווה את החוויה הקשה הזאת ביום הנוכחי היום. אז תחשבו כמה כמה משפחות, תחשבו מה זה אימא, מה זה אימא שהיא צריכה ללכת לישון בלילה, כשהיא יודעת שהבן שלה עכשיו עושה פעילות ברמאללה. אתה יכול לתאר את זה? את יכולה לתאר את זה כאימא? אנחנו לא יכולים להבין את זה, ופה יש הכרת הטוב, בסיסית, אני אומר, שזה לא נתפס בכלל. כמה? אז מצד אחד, היום הזה הוא יום של... סליחה שאני קצת אמוציונלי, מה שנקרא, אני לא... השתדל גם לא לבכות, אבל ביום הזה אצלי זה באמת יום קצת רגיש. גם, אני חושב שכל אחד ששירת בצבא, ובפרט ביחידות קרביות, שאני הגדרתי את זה השנה ש... אנחנו התחלנו מסלול עם הרבה חבר'ה ולא סיימנו, לא השתחררנו עם כולם והמבין יבין ולצורך העניין זה דברים שאי אפשר לתפוס את זה בכלל, זה כאילו לא מתאחה. אני קיבלתי, לא משנה, הודעה מחבר ליחידה שאומר פאנגה בוא, אנחנו בעשר וחצי נוסעים לאחד הקברים של החברים שלנו. אז אני אומר לך, אני בהוצאות דברים כאלה. הוא אומר לי, זה בדיוק שלושים שנה מאז שזה קרה צריכים להבין שגם אם עוברים שנים, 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 האדם לא חוזר לשגרה אף פעם. אז תחשבו מה זה משפחה, תחשבו מה זה הורים, מה זה אחים, אחיות, חברים, אישה, בעל, זה לא נתפס. בקיצור, היום הזה הוא יום טעון מאוד, יום שאנחנו אה, רוצים להתחזק בו. יום שרוצים להתחזק בו, וזה התפקיד שלנו. וניגע בכמה וכמה דברים. אז בואו נתחיל עם הדבר החיובי, קודם כל, מה זה חיובי, רק מה שאפשר. אבל אני נוהג לקרוא בדרך כלל את הסטייפלר, דברי הסטייפלר, שהוא כותב את זה לאח שאחותו נרצחה על ידי בני עוולה שאינם יהודים, והוא כותב לו כך, אני נוהג לקרוא את זה תמיד, כדי שנוכל גם אנחנו להתחזק, והוא כותב כך, שימו לב טוב, מה שאבא של רב חיים קנייבסקי, כן, זכר צדיק, קדוש וברכה, סטייפלר, כותב לאותו לא אחד. עבור הצדקת הזאת, הוא אומר, אין מה לדאוג כלל, כי היא כבר עלתה בעילוי נפלא ועצום מאוד למקום מנוחתה בשי עולמות. הנרצח עצמו, החייל, החייל, זה שנהרג בפעולות איבה, הוא כבר עלה, הוא אומר, עילוי נפלא ועצום. תבינו שעשתה הוא לא סתם זורק מילים. עילוי נפלא ועצום למקום מנוחתה בשי עולמות. ושימו לב תור מה אומר הסטייפלר, וגדולה הרבה יותר, מהנרצח לקידוש השם, גדולה הרבה יותר מצדיק, העובד את השם יתברך כל ימיו בתורה ומצוות. אתה שומע? אדם הזה שנהרג על עצם היותו יהודי, אני מצטט סטייפלר, אני לא מביע דעה, אני לא פה איש מה שנקרא, גדולה, וזו אישה, כן? גדולה הרבה יותר מצדיק. העובד את השם יתברך כל ימי חייו בתורה ומצוות. גם ואור במסכת פסחים, סוף פרק ג' דהרוגי אלוד, אין כל אדם יכול לעמוד אה, במחיצתם. והיינו שנהרגו הקדוש השם, ועכשיו תחשבו עוד, עוד נקודה. וברור הדבר, שאילו ניתן לה עכשיו רשות לחזור לעולם הזה, שואלים את הבן אדם עכשיו, אתה רוצה לחזור? בואו נעשה את כרטיס חזרה, מה הבעיה? אז גם היו אשר מציעים לו, לחזור עכשיו לעולם הזה, למצבה הקודם, לא הייתה רוצה לחזור כלל. שמעת? אם היו שואלים את הנהרגים, את הנרצחים, אתם רוצים לחזור למשפחה, להורים, לילדים, ללא, לאישה, בלי להעליב אף אחד, אומר לא, היא לא הייתה רוצה לחזור. למה? כי מה לה לעולם הזה המלא צרות ויגונות, בזמן שהיא מאושרת כבר בעידון הנצחי, בקדושה עליונה ובאהבה בתענוגים. ואדרבה, שימו לב את הדבר שלישי, היא מתפלאת וצוחקת עלינו. למה אנחנו מצטערים עליה? אחרי שהיא זכתה לזכות נפלאה זו שנפל בחלקה. שמעתם? דברי אלוקים חיים. אז נכון שאנחנו נושאים בעול. עם המשפחות השכולות, עם הנפטרים עצמם, זה לא נפטר רגיל, זה הנקודה. אדם ש... שחס ושלום, כל שכול הוא קשה, אני אומר לכם, לא על אף אחד מישראל, אין שכול שהוא קל. כל אדם שנפטר, ולמרות שאני אומר לך, יש פעם גם קצת שינוי, כי ב ב ש שילד נהרג, מה שנקרא, כשאבלים על הורים, זה אבלות על עבר. כשאבלים על, על בן או בת זוג, חס ושלום, זה על עבר. כשאבלים על ילד, זה אבלות של עתיד. מה יכול היה להיות? תחשבו, זה את כל העתיד שהיה אמור להיות מהילד הזה, או מהילדה הזאתי. ובכל זאת אומר הרב, לנרצחים עצמם, אני אומר, הם, במקרה שלנו, טוב להם, הם מסודרים, אנחנו, מה שנקרא הבעיה. ולכן <מח> ברור שיש הבדל, כך מסביר השר הירש, ועוד, יש הבדל בין אבלות לעצבות. שימו לב טוב, התורה מצווה לנו לפעמים להיות אבלים. אם זה בפטירה של מישהו יקר לנו, קרוב אלינו, אם זה בחורבן בית המקדש, שוב, בתשעה באב והצומות הכרוכים אליו, אבל עצבות היא אסורה. יש פה שני דברים. הוא מסביר את זה ככה, <אז> הוא אומר <אז> שאבל יוצא מהלב. עצבות מהמחשבה. כאילו שני דברים שונים, תכף נראה את זה, איך הוא מתאר את זה, אבל אבלות זה משהו פנימי. זה משהו שמגיע מהחיים, אבל גם ממשיך חיים. עצבות זה דיכאון. עצבות זה שקיעה, אבל זה לא שקיעה, אבל זו צמיחה, זו צמיחה שאנחנו בעצם, כמו שיש את המשפט המאוד כאילו כבר אה, ידוע, שבמותם ציוו לנו את החיים. אז הדגש זה לא רק שבגלל שהם נרצחו, אז אנחנו יכולים לחיות עכשיו. זה משהו רדוד יחסית, אלא במותם ציוו לנו את החיים. אתה יודע שכמו ששלמה אומר, אתה אומר, טוב ללכת לבית האבל, עם בית המשתה, כי בבית המשתה, מה אתה יוצא מאיזו חתונה, איזה עוף היה, חבל, הפרגיות היו חזק חזק מאוד, נכון? במקרה הטוב. או זה קצת רעש, אני לא יודעת אימות כזאתי, אבל בבית האבל, אתה עושה חשבון נפש. מה חשבון נפש? מה אני עושה עם החיים שלי? במותם, הם מצבים לנו את החיים שאתה תאריך זה שאתה חי, תנצל את זה שאתה חי. בוא תראה מה חשוב לעשות. תשמע את המשפחות האלה שמורות אתה יודע, אם הייתי יכול להחזיר את הגלגל אחורה, מה הייתי עושה אחרת? נכון? שיש לזה לצורך העניין שלבים בשכול. זה כל מיני דרכים, יש חמישה שלבים של אליזבת קובלר רוס, אותה פסיכיאטרית שוויצרית אמריקאית, יש כמה וכמה שלבים בשכול פעם. זה לא איזה שלבים הכרחיים, אבל כן צריך להבין שלפעמים אדם עובר את זה. לכן כל אחד עם המסלול שלו, יש שלב ראשון שהוא הכחשה בכלל. הכחשה, בהתחלה כאילו לא יכול להיות, לא יכול להיות. אני לצערי הרב, בגלל השירות הצבאי שלי, בשלב מסוים במילואים ההישלחות היא להיות מודיע נפגעים. שלא תדעו מצהרות, מודיע נפגעים זה זה מי שמבשר את בשורת האיוב. חס ושלום תלוי, גם אדם מאמין, גם זה ניסיונות נוראים, אני אומר לכם. לפעמים שלב של הכחשה. אומרת לי אימא שאני... אני, אני פעמיים בשנה נמצא עם משפחות שכולות מהצבא, לא משנה. אומרת לי, אמא פאנגר, אתה צריך להבין שאני כמה שנים אחרי, בהתחלה, שנה ראשונה, ועדיין אומרת לי, זו השנה הכי הכי קשה, הכי קשה. כי תחשוב, אומרת לי, זה הכיסא הריק היא קוראת לזה. השנה אני גם הייתי בפסח, כשהיינו שם עם ארגון משם נאוה, גם כן ארגון שלקחו משפחות שכולות, ועושים לי ליל הסדר, ומנסים קצת לשמח אותם. למה? כי תחשבו את השנה הראשונה, שכל דבר צריך... לחוות אבל בלי הבן או הבת. אמרה לי אימא אחת ש, שהיא הייתה, הייתה רואה איזה חייל שהולך עם קידבג. כאילו איזה תיק גדול על הגב ברחוב, מאחורנית, היא הייתה בטוחה שזה הבן שלה. היא הייתה רצה אליו, דופקת לו, כאילו כשהוא כאילו, מסתובב, היא הייתה רואה שזה לא הוא. עכשיו, היא יודעת שזה לא הוא! אבל תבין איזה שלב של הכחשה, כאילו, לא יכול להיות, לא יכול להיות. בבקשה שיעירו אותי מהחלום הרע הזה, לא יכול להיות. שוב, לא כולם עוברים את השלבים האלה. אבל שנבין שתראו מה המשפחה עוברת, יש לפעמים של כעס. למה דווקא אנחנו? למה דווקא קרה לנו? וכן הלאה. כמובן שאדם, ככל שהוא מאמין יותר, אז המציאות שלו היא, היא קצת שונה. אנחנו לא, תכף נקרא באמת איך איך, איך צריך כביכול להגיב, אבל בואו בוא נקרא את זה, אם כבר אני הזכרתי את זה, בואו נקרא את הרב ניימן בדרכי מוסר, הוא כותב ככה. לפי זה אומר, המאמין בהשם יודע כי הוא לא מת. אין מושג כזה ביהדות, מת. אלא מה? אלא האדם עובר לעולם היותר טוב. הוא פשוט עכשיו טס לעולם טוב יותר. אלא הבכי, אז למה בוכים? הוא בגדר כמו שאדם נפרד מחברו שהוא בוכה. גם בשדה התעופה, להבדיל, להבדיל, אבל אתה יודע, גם בשדה התעופה, אתה יודע, בוכים. שנפרדים, זהו, טס עכשיו ללימודים, איפשהו, לא יודע מה. אז הבכי הוא הבכי של פרידה, ככה הוא מסביר את זה, ואף על פי שהוא יודע שהוא נוסע למקום מאושר ומוצלח. לכן על ידי וידום אהרון, הוא הגיע למדרגת הנבואה, והוא מסיים ככה, עד יש גם הגמרא מסכת ברכות, בדף למד אלף, שם הגמרא מספרת, ששלחו מישהו לשמח חתן וכלה, רבונון לרב אמנון נזוטים, אמרו לו, בהילולד לדמר בר רבינה, כשאתה הולך עכשיו לחתונה של הבן של רבינה, תשאיר להם משהו, והוא שר להם, ואילן דנמיתן, כאילו, אוי ואבוי שנמות, אוי ואבוי שנמות. כאילו, תגיד לי, אתה בסדר, אתה בא לשמח חתן וכלה, אתה מזכיר לנו יום המיטה? כאילו, מה נסגר, מה שנקרא? מה קורה פה? אלא אומר הסבא מקלם כך, כי אצל חז"ל הקדושים, זיכרון יום המיטה לא הביא להם עצבות. להפך, הוא אומר, הביא להם שמחה. כמו שכתוב, והיא תשחק ליום אחרון, כי אין שמחה, אומר הסבא מקלם, כהתרת הספקות, ואין מקום להכיר את האמת כמו יום המיטה. וכשהזכיר להם, לחתן והכלה, תבינו, איזה נחמד. כשהזכיר להם יום המיטה... ראו חוכמה הרבה והכרת האמת בתכלית האדם ונהיו שמחים. טוב, אז אולי אנחנו לא בדרגה הזאת, אבל כן שנבין שלבים שאדם עובר, שקורה לו מה שקורה לו, ותכף מה, מה התפקיד שלנו, יש שלב של, של דיכאון, שוב של עצבות. אתה יודע שאדם שוקע פתאום, אתה יודע, זה, עכשיו זה נוחת עליו, אתה יודע, בהתחלה, בשבעה, זה כמו איזשהו הפנינג כזה, סליחה שאני מדמם את זה גרם, אתה יודע, מלא מגיעים ונכנסים, ואתה יודע, ומספרים סיפורים, והסיפורים האלה רק מראים איזה עם קדוש אנחנו, תשמעו, כל אחד שנהרג, נרצח, אתה שומע עליו סיפורים, אתה אומר, אשריך ישראל. לא יאמן שזה באמת מלאכים, באמת, אולי אפילו יותר ממלאכים, מה מלאכים? יותר ממלאכים. אז לצורך העניין, יש את הבחינה הזאת של בשבעה, כולם סביבך וכולם תומכים ובאים לבקר, ופתאום זה נגמר. פתאום זה קם הבוקר ושקט. ופתאום אתה קם הבוקר וצריך להתמודד. שוב אני חוזר על השנה הראשונה הזאת של השבת הראשונה, בלי, החג הראשון בלי, היום הולדת הראשון שלו בלעדיו או בלעדיה. תחשבו מה המשפחה עוברת. אז ביום הזה זה לא משפחה אחת. ככה החליטה מדינת ישראל, לאגד את זה ליום אחד. טוב, לא טוב, זה כל אחד יחליט לעצמו. אבל הרעיון הוא של לישא בעול, ולהבין מה משפחה כזאת עוברת, זו העבודה שלנו. בסופו של דבר, כמובן, יש גם קבלה והשלמה. אבל, אני אומר קבלה והשלמה, בואו נקרא לכם את רבי חצקל שהוא כותב ככה: קבלו את משפט השם באהבה, כי אין דבר רע יוצא מאת השם יתברך. ואין זאת, הוא אומר, כי אם לנסות אותנו, והנה בידינו אתה אומר, לזכות בשעה קלה לחיי נצח. תבינו, יש הזדמנות גם, לא על אף אחד בישראל, אנחנו לא רוצים כאלה אתגרים, אבל אם יש כאלה אתגרים, זו זכות לזכות בחיי נצח. איך? כי יש קונה עולמו בשעה אחת, והוא מסביר. כי אם בכל עת שהטבע מתעורר באדם, להצטער, ברור שאנחנו בני אדם. השאר הירש מחלק את זה לשלושה חלקים. הוא אומר, בשלב מסוים זה כמו ניתוח. ניתוח שהוא כואב, מורידים לך חס ושלום חלק איבר בגוף, ברור שזה כואב. ואחרי זה יש תהליך של שיקום, אבל זה ודאי כואב, הוא אומר. יופי. אז באותו רגע שמתעורר בך צער, ובכל זאת הוא מתחזק נפשו נגד טבעו, לחשוב עם חסד עשירה ועם משפט עשירה. אותו, מש... אותו פסוק הרי, אני מודה לבורא יתברך גם בחסדים. אבל גם עם משפט עשירה, הוא אומר כי למה, למה אני, למה יש למרות שאלוקים כביכול דן אותנו, משפט עשירה? הוא אומר כי המשפט הוא של אב הרחמים, ובלי ספק חסד הוא, הלא כל רגע שכרו מרובה מאוד. מי שמצליח, ברגעים קשים כאלה, עם כל הכאב, להתחזק עדיין באמונה, ככה רצה הקדוש ברוך הוא, עם חסד עשירה, אם אלוקים עושים משהו טוב, אני שר ואני מודה לו, אבל גם עם משפט עשירה. שבטך ומשענתך, המה הנחמוני. והלא מסיים רב חצקי לבין שלו ואומר, הלא ידוע, כי כל עניין האבלות הוא רק להיות לתועלת בעד החיים. מה? להיות התלמדות לזכר יום המיתה רחמנא נצלן. אבל בלי זאת, עשו לנו אבלות. כביכול לא היינו צריכים להיות אבלים בכלל. יען, למה? כי צריך להיות אמונתנו חזקה, כי אין מיתה לנפש הישראלי. שמעתם? אין מיטה לנפש הישראלי. אני אתמול הגעתי לבית הקברות, אתה יודע, לגיטילים, ולהתחזק קצת. אז אני אני מכניס את הציצית שלי בפנים. למה אני מכניס את הציצית בפנים? מה קשור? למה? אתה יודע, יש להם הציצית הוא ריתם אותו, הוא זכרתם. אז זה נקרא לועג לרש? זאת אומרת שיש שם אנשים, הבית הקברות ריק. יש שם כמה חיילים. לא, אבל יש שם... אתה, אתה יכול לקיים מצוות, הם כבר לא. זה המושג נפטר. אז תחשוב איזה זכות יש לך, תמיד אני אומר, דמיינו לרגע אם היה עכשיו תחיית המתים. אנחנו פה פתח תקווה באולפני דברות, תחשוב עכשיו בזכות, אתה יודע, כל החיזוקים של כולם, וכן הלאה. פתאום בורא עולם מחליט, בית הקברות סגולה פתח תקווה, חבר'ה, יאללה, תחיית המתים, חמש דקות. אתה שומע פתאום רעידת אדמה, הקברים נפתחים, אתה רואה את הנפטרים יוצאים, וואו, יפה, מה הם יעשו נראה לכם, מה הם יעשו? אה, לכוי לשן, אולי נשן איזה נרגילה, התגעגעתי לנרגילה, אולי קצת לשבת עם החברים, אולי אפילו עם הנכדים, לא! הם הרי הרוצה, לאיזה בית מדרש, תן לי תהילים, תן לי גמרא, טאדאדאד! למה? כן, נמצאים בעולם האמת, ואין באמת מיתה לאדם הישראלי. עכשיו הוא חי, רק בממד אחר. מסיימך פרחץ קלוינשטיין ואומר, כי רק הוא הולך לאביו שבשמיים. אדם שנפטר סך הכל הולך לאבא שבשמיים. קניין והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה. אז זוהי העבודה שלנו, ולכן מה עושים בפועל, יקיריי? בואו נתחזק בכמה דברים eh, בסיסיים. דבר ראשון, eh, תראו, כשקורה איזה אסון, אנחנו בדרך כלל שוקעים למטה. בואו נחשוב מה נשאר לנו. תמיד, אבל תמיד אני מדגיש, יכול היה להיות גרוע יותר. תמיד, אני אומר לכם, בכל מצב, כל סיפור שתספרו לי, שתגידו לי, אם נהיה אמיתיים, יכול היה להיות גרוע יותר. בוא נודה על מה שנשאר. בוא נודה על מה שיש. יש לך עוד ילדים, יש לך עוד ילדים, יש לך בעל או אישה, או משפחה, או הורים, או שליחות. בוא ניקח את מה שקרה ונפנה את זה לשליחות, לעשייה. עכשיו, זה נכון לכל אחד מאיתנו, לא קשור ליום הזיכרון, זה קשור לאובדן של כל דבר. אני יכול להסתכל על למה זה קרה לי, ואז אני צריך לשים לב גם למשפטים שאני אומר לעצמי, ואני שומע אנשים, אני עוד פעם, אני, אני, אני... כשעובד עם משפחות שכולות, זה רק להכיל, זה לקבל, זה לחבק, זה לתת להם את, ה, את המסע שלהם. אבל בשלב מסוים צריך גם לעזור להם, וגם לנו, להקשיב למה שאנחנו אומרים. אתה יודע שיש מצב מסוים שהמשפחה אומרת, אני מעדיפה למות איתו. אין לי טעם לחיים בלעדיו. אין לי כוח לחיות. עכשיו, משפטים כאלה, ברור שהם הם אמוציונליים, אבל סליחה שאני אומר, הם לא רציונליים. אז צריך לעזור לבן אדם. אני מגדיר את עצמי, או כל אחד מאיתנו, כרכב. מה זאת אומרת? אני בדרך לפה מילאתי דלק. אז עכשיו רכב זה אני. ויש, כמו שבדלק, יש לך כאלה משאבות, משאבות, אז מה יש משאבה של עצבות? ויש משאבה של דיכאון, ויש משאבה של תקומה, של תקווה, של עשייה, של שמחה, של אמונה. מה שתתדלק, זה מה שיהיה לך. וזה מה ש... על זה תיסע. אם אני אתדלק את עצמי בעצב, בקושי, אמרתי לך, אני איבדתי את הטובים מהחברים שלי, מה שנקרא בצבא. ואני לא אשכח שאימא אחת, של ערן, או של ערן שוהן, זכרונו לברכה, אמרה משפט אחד. שאם הוא היה פה, מה הוא היה רוצה ממך? מה הוא היה אומר לך? להיכנס לדיכאון, לשבת בבית, מה? ברור שכל אחד מאיתנו, אם הוא יכול היה לדבר עם הנפטר, עם הנרצח, עם הקורבן, ברור שהוא אמר לו, תמשיך הלאה, תחייך, קח את הדברים הטובים שהיו לי, וזה, תמשיך הלאה. תחשבו את זה לעצמכם, אז קודם כל, נקודה ראשונה, לא משנה מה קורה לבן אדם. מה נשאר סביבנו, ועם זה ממשיכים. ופה אני, אני אומר את זה בעדינות, יקיריי, כי אני אומר את זה בשיא אהבה, אבל... זה אימא שלי אמרה את זה, ואני... אני, אם היא לי להגיד את זה, אז אני אגיד את זה, בסדר? אימא שלי היא משפחה שכולה, בסדר? אלא לה רק אח אחד שהוא נהרג. לפעמים, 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 שזה לא יקרה, אבל... לפעמים, כאילו, יש הרגשה שהילד שנהרג, הוא היה הכל. והוא היה מושלם, והוא... איך והוא... ו... אמרתי שאתה הגדירה? לפעמים אתה מרגיש, הוא היה סופר ואני חנות. הילדים שנשארו לא פחות חשובים. וצריך לזכור אותם, וצריך למנף אותם. וגם הם הרי עוברים תקופה לא פשוטה בכלל, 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 בכלל. ואני אומר את זה כי לפעמים צריך להפנות את הזרקור ממה שהיה למה שיש ולמה שיהיה. אי אפשר לשכוח את מה שהיה, ברור שלא, אני גם לא מנסה לשכוח. אבל אני מנסה לבחור בחיים כל יום מחדש. ואני אומר לכם, זה כל יום מחדש. זה לא עובר אף פעם. זה התמודדות יומיומית וכל מיני שמזכירים לך, ו... שלא נדמה לי בקיצור, נקודה ראשונה, בואו נחפש את המשמעות שיש לנו בילדים אחרים, עשייה נוספת וכדומה. מה נפתר, היה אומר לכם, נקודה נוספת. דבר שלישי, לא ליפול לאשמה. לא ליפול לאשמה. אנשים לפעמים נופלים לאשמה, למה נתתי לו ללכת? או למה לא הייתי אבא? אם הייתי יודע, הייתי אבא יותר טוב, הייתי... קראי, אנחנו לא יכולים לשנות את מה שהיה. אני יכול ללמוד מה שהיה. ובמידה מסוימת, אני היום לא מי שהייתי אז. ואז אני עשיתי את המקסימום שאני יכולתי באותו רגע נתון. כל אחד מאיתנו. זה לא יעזור שאני אלקה את עצמי, זה לא יעזור שאני אכעס על עצמי, או כל המשפטים, לא, אבל רב, אם לא היה קורה ככה, לא היה קורה ככה, זה טעות אנוש. אין כזה דבר. כל כדור יש לו כתובת. אין אדם נוקף אצבע מלמטה. כל שכן לא נהרג. אם לא מכריזים עליו מלמעלה, זה נראה שהוא עשה טעות והוא לא ידע ולמה הוא עבר פה ולמה הוא הלך ולמה... ככה גזרה חוכמתו התברך. בורא עולם החליט, זה סיום התיקון שלו, זהו. הוא חתם על זה ברגע שהוא הגיע לעולם הרי. אנחנו יודעים שלפני שהנשמה יורדת לעולם, הקדוש ברוך הוא יושבת על כל התסריט של החיים שלה, תראו את רבנו בחיי, פרשת כי תצא, על הפסוק כי יפול הנופל ממנו, ועשית מעקה לגגיך. הוא אומר שם יסוד, הוא אומר, תבין שהנשמה שומעת כל מה שהיא הולכת לעבור. מסכימה וחותמת על זה, מה שנקרא. כי היא יודעת שזה השליחות שלה. איך אמר לי פעם מישהו, אתה יודע, זה כמו אוטובוס. כשאתה עולה על אוטובוס, אז יש אוטובוס עירוני, בוא נגיד, יש לו 50 תחנות. עכשיו, אתה משלם אותו מחיר, כן? אבל פתאום אחד יורד אחרי שלוש תחנות, וההוא אחרי עשר תחנות, וההוא אחרי ארבעים תחנות. אז לא שייך שזה של ארבעים תחנות תגיד לזה של עשר תחנות, למה אתה יורד עכשיו? Hey, חבל, כאילו, אתה יודע, שילמת, <laughs> בוא תשרד לנו לסוף הנסיעה. מה זה קשור? זה הבית שלי. פה אני צריך לרדת. אז לכל אחד מאיתנו נכתב מתי הוא צריך ללכת. אבל uh, זה לא בבחירה שלנו. והתפקיד שלנו זה לקחת ולהתחזק מזה. ולכן הנקודה העיקרית היא, זה לא להתחיל להטיף לאחרים ולחזק אותם, אתה יודע, מתי שקשה לחזק, זה פשוט לחבק. זה להיות שם בשביל השני, זה לתת לו את המקום וגם את הזמן, אני אומר לכם, גם את הזמן. כי נכון, שוב אני אומר, תלוי מה אתה מתדלק. כי לפעמים אתה יכול לתדלק עצבות ואבלות שנים, וגם עבור 50 שנה אתה עדיין מתדלק את הלא טוב כביכול. לא. ברור שמה שהיה היה כואב מאוד, אבל אני מתדלק את הדלקט החיובי, את העשייה שאנחנו עושים, בזכות מה שקרה. לכן הקדמנו את התוכניות של אתמול ושלשום, של, של צמיחה פוסט-טראומטית אמרנו, שאתם יכולים לצמוח ממשבר, כמה אנשים הקימו עמותות בגלל פטירתם של יקיריהם וכדומה. העבודה שלנו זה להמשיך הלאה, אנחנו לא שולטים במצב, לכן שהחפץ חיים, הרי ידוע שהבן שלו היה בן 23 שנפטר. חפץ חיים, זה היה, זה היה בשבת. החפץ צריך לפספס את הרכבת, אז הוא לא הגיע לשם, הוא לא היה. וכשהוא הגיע ביום ראשון, הוא רואה אנשים שחוזרים מהלוויה, הלוויה של הבן שלו. <tip> והוא אמר את מה שרבי מאיר בעל הנס הרי אמר, וזה גם איוב, השם נתן, השם לקח, יהיה השם, השם מבורך. <tip> והוא בשלב מסוים הוא אמר שכנראה הוא שיים את התפקיד שלו. <tip> ואני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, כי אנחנו לא יודעים מה התפקיד וכמה אורך התפקיד. אבל דבר אחד אני רוצה רק להגיד, שאם אנחנו רוצים להתחזק בדברים האלה, זה דברים שאנחנו צריכים להתחזק יום-יום, שעה-שעה. ואם אנחנו נתחזק באמונה הזאת ובפרט, אני אומר, אדם ש... פעולות איבה וכדומה, אני אקרא לכם בקצרה את השומר אמונים לסיום. ספר שומר אמונים במאמר השגחה פרטית, והוא אומר ככה, כל שכן, אם אדם מצטער על ידי נוכרי, אם אדם יהודי מצטער על ידי אדם לא יהודי, אומר, אז מתכפרים בזה עוונותיו ביתר שאת וביתר עוז, בלי שיעור. שמעת? אתה שומע פה אנטישמים, אתה רואה כל מיני דברים שקוראים לנו שומר חומות, או, או השם יעזור מה יקרה עכשיו עם יום עצמאות וכדומה, יהי רצון שלא יהיה שום דבר, אבל אתה יודע, הם <תרא�> מאיימים וכן הלאה וכן הלאה. תבין, יהודי שמצטער על ידי נוכרים, ממש, אז מתכפרים בזה עוונותיו ביתר שאת, ביתר עוז, בלי שיהיו בצערו עולה לפני הקדוש ברוך הוא. יותר מן הכל, כי מעולם, תקשיבו טוב, לא ויתר הקדוש ברוך הוא, אפילו על הכאה קטנה שמכה ומצער נוכרית ישראל. שמעת? בורא עולם לא מוותר. אין כזה דבר. כל צער הכי קטן שנגרם ליהודי, לי הקדוש ברוך הוא זוכר את זה. על, השכין, על כל הכאה, השכינה הקדושה כביכול בוכה ומייללת ומצטערת. כמובן, השרים הקדושים. והקדוש ברוך הוא מצייר זאת בפרופיר דילי, כביכול, על הטלית שלו, מה שנקרא, על הבגד שלו. לנקום נקמת דם עבדיך לעתיד לבוא, עד שיקוים בנו במהרה בימינו, מה שכתוב, כי יום נקם להשם, שנת שילומים לריב ציון, וכתיב וניקתי דמם לא ניקתי, והשם שוכן בציון במהרה בימינו. אמן. טוב, וזה רק מסיים ואומר לכם, וכל שכן זה על צער, וכל שכן חס ושלום, בר ישראל נהרג על ידי נוכרי. אדם כזה, אז הגם שהוא רשע, גם שהוא רשע, זה שנהרג, מתכפרים עוונותיו, מה שאין כלים היה הורג אותו באופן אחר, כפרתו מעט. שמעתם? אם אדם נרצח על עצם אותו יהודי, התכפרו עוונותיו, מה שאין כן, מה שאין כן, אם היה נהרג באופן אחר, כהפרתו הייתה מעט. כידוע ש... אה, כבר... זה הסיפור שעולה עכשיו בראש, אז זה מה שאני... שאני אני אספר את זה. אה, כל שנה אני מספר... לא משנה. בקיצור, שאני... יש הרבה הרבה מאוד סיפורים, אבל כידוע ש... מה אני אספר? יש לי שני סיפורים שעולים בראש ואין לי את זמן לשניהם. וואי, טוב. אה... בואו נספר את דביר עמנואלוף, מה אתם אומרים? השנה הייתי באולגה, עם המשפחות השכולות. דביר עמנואלוף, מה אתה אומר? טוב, בואו נספר את זה, אני אמרתי שזה סיפור ידוע, אני אספר את זה בכל זאת, בסדר? זה היה ככה, אני קיבלתי טלפון, קיבלתי טלפון לפני שלוש שנים זה היה, טיפה יותר, קיבלתי טלפון הביתה שמבקשים אותי להרצאה, אשתי הייתה המזכירה שלי והיא שואלת על מה מדובר, אמרו לה אזכרה, ויש לי איפה זה, הוא תפוס ביום הזה, אז אמרו לה אולי בכל זאת, אתה יודע, והיא שואלת איפה אתם גרים, אז אמרו לה גבעת זאב. באותו יום היה הרצאה בירושלים, אז זה, זה, זה על הדרך. ונכנסתי והכרתי משפחה מקסימה בשם משפחת עמנואלוף, וליתר דיוק פגשתי את האימא, דליה, דליה עמנואלוף, אימא של דביר עמנואלוף, זיכרונו לברכה, השם ינקום דמו, החלל הראשון של עופרת יצוקה, וסביב הסיפור של דביר, יצא סיפור שמורד התפרסם, אבל אם זה משהו לא לי לראש, אז זה מה שאני הולך לספר עכשיו. הסיפור היה לא פשוט. כי דביר איבד אה, גם את אבא שלו, מספר שנים לפני כן ממחלת הסרטן. סבא של דביר, אבא של דליה, נפטר, כי מדובר אפילו שבועיים לפני שדביר נהרג, ככה שדביר נשאר כמעט הגבר היחיד במשפחה. שירת פלחן גולני, עופרת אה, יצוקה, אתה יודע, מחכים בשטחי כינוס להיכנס לתוך עזה, ודליה עושה איתו את שכת הטלפון האחרונה, כאשר היא שואלת אותו אם הוא יחזור הביתה. והוא אומר לה, לא בטוח. לצערנו הרב, אתה יודע, את השיחות האחרונות אנחנו לא יכולים לשחזר. אבל אנחנו אלה שחיים, מה שנקרא, יהיה רצון שנבין, ש... ש... יהיה רצון שאין לנו הרבה שיחות, אבל שכל שיחה נבין, שלא נצטער חבל שלא אמרנו. כי אמרתי לכם את זה פעם. הזוהר אומר, כמו שאדם יענש על מילים לא טובות שהוא אמר, הוא יענש חש וסלום על דברים טובים, מילות טובות, מה שנקרא, שהוא יכול היה להגיד והוא לא אמר. בקיצור, דביר, נכנס לעזה, פצצת מרגמה, החברים שלו אמרו לי, לפחות הוא לא סבל, הוא נהרג במקום. קצין העיר, מה שנקרא, שני חיילים, מגיעים, מבשרים לדליה את הבשורת האיוב הנוראית מכל. יש פחדה מאמינה, יש פחדה דתית. לא על אף אחד בישראל, שלא נעמוד בניסיונות, זה יכול לשבור כל אדם ולו החזק ביותר. כמו שדליה עוברת את התהליך שלה, ובשלב מסוים נכנסה לחדר של דביר. השאירו אותו איכשהו, הייתי שם. ואז היא פונה לקדוש ברוך ואומרת לו, ריבונו של עולם, תן לי סימן שהכל לא היה לחינם. תן לי סימן שלדביר טוב. אני רוצה חיבוק מדביר, כי אני אימא, ואני צריכה את זה. בי נרדמה למיטה שלו. מספרים לאחר מכן הציעו לה לבוא למופע של מאיר בנאי, זכרו לברכה, במחת הסולטן. הוא אומר, חוץ אוטה יוצר שם, מה פתאום, עניים, מופעים, אה... אילצו אותה, נקרא לזה ככה, והיא הלכה קצת לצאת מהבית. היא יושבת ככה בטריבונות לפני שהמופע מתחיל, ומסתובב שם איזה ילד עם טלטלים בלונדינים, ופתאום ניגש לדליה, מסתכל עליה, ואומרת לו שלום. אומר לה שלום, ילד קטן גרע בן שלוש כזה ארבע. אני אומרת לו איך קוראים לך? הוא אמר לה אשל. אומרת לו אשל, איזה שם חמוד. מה, באת לבד למופע? אמר לו, לא, אני פה עם ההורים, הוא מצביע שתי שורות אחורנית. אז היא אומרת לו, רוצה להיות חבר שלי? הוא אומר לה כן. אז היא אומרת לו, תספר לי אז דליה מקבלת סמרמורת. אומרת, לקח אותי שנייה להורים שלך. היא הולכת שתי שורות אחרונית, שאומר שני ההורים. שאומרת את האמא, סליחה, יש לך תינוק בשם דביר? אז היא אומרת, כן, זה, הילד, זה תינוק פה בעגלה. אומרת לה דליה, סליחה שאני שואל אותה, אבל מתי נולד? לפני או אחרי עופרת יצוקה. אומרת לה, אחרי עופרת יצוקה, בתחילת עופרת יצוקה. אומרת לה, אז מכל השמות שבעולם, לעם בחר דווקא דביר? אז האמא השנייה מספרת לה, אני מודיעת נפגעים בצה"ל. הייתי בהיריון מתקדם, באולטרסונד, כמעט האחרון, הרופא אומר לי, תקשיבי, אנחנו רואים פה משהו ממש ממש לא סימפטי ולא טוב, כנראה שהילד ברחמך הולך לסבול מזה מום מהולד מאוד בעייתי. אם זה היה הריון מוקדם, אולי אם אני מציע לך אפילו לוותר עליו, חס ושלום. זאת אומרת, חזרתי הביתה עם רגשות כל כך קשים, אבל פתאום נקבלת הודעה, חייל צה"ל ראשון נהרג, דבירי מנואלוף. אומרת לה, אני לא אישה דתייה, אבל אישה מאמינה. פניתי לבורא עולם, אמרתי לו, קים, בוא נעשה עסק. אם אתה נותן לי ילד בריא... אני קוראים לו דביר, על שם החלל הזה שנהרג. מספר אחר, חודשיים לאחר מכן נולד היה תינוק בריא לחלוטין. הרופאים ביקשו סליחה, הם עשו את שלהם, אבל אני ידעתי שהם לא היו פה שום טעות, אלא אלוקים עשה את שלו. אני אעשה את שלי ובחרתי לקרוא לבן שלי דביר, על שם דביר עמנואלוף. זיכרונו לברכה. אומרת לה, דליה, את יודעת מי אני? אני אימא של דביר. אותה אישה שלי, אני לא מאמינה. אז היא ניקחי את דביר, דביר, תן חיבוק לאימא. ודליה פורצת בבכי. באזכרה הם סיפרו את הסיפור שתיהן וסיימו עם הפסוק שכולנו מכירים, גם כאלך בגיא צלמוות, לא יררה, כי אתה עימדי. יקראי, זה מה שצריך לעבוד אותנו. אכן, בהשגחה פרטית אני מסתכל על זה, תקנו את יום העצמאות, <laughs> היום בלילה, מעבר חד לכאורה, מדי. אבל כן, זה הרעיון, לקום, להתחזק, להבין שאתה חי, את חיה. בוא ננצל את החיים, בוא נלמד תורה, בוא נאסוף מצוות, בוא נעשה את כל מה שהיינו יכולים לעשות, אם, עם... והיה נותן לנו את ההזדמנות הנוספת, לראות את היקירים שלנו. אז אלה שחיים איתנו, הילדים שלנו, האישה, הבעל, ההורים. בואו נחבק אחד את השני, בואו נתחזק כעם אחד, ואהבת לרעך כמוך, נשיאה בעול כמוך ממש. אז כל אחד בדרך שלו. אני חושב שכל אחד מאיתנו, אם נקדיש חלק מהלימוד שלנו, את ההתחזקות שלנו היום, ל-24,000 ויותר, ל-24,068 uh, נרצחים, שתהיה נשמתם צורה בצרור החיים. בי רצון, שנתחזק באמונה שאו-טו-טו תהיה תחיית המתים. ונתאחד כולנו, עם אחד, בלב אחד, עם השם אלוקינו, השם אחד. אוי זה, לא טוב בשבילי עכשיו. השם יעזור לכולנו, שיהיה רק בשורות טובות, ואני רוצה לאחל לכל המשפחות השכולות חיבוק אדיר, לעם ישראל המדהים, שנזכה להתחזק, לחזור בתשובה של עמק כולם, ונזכה לביאת משרצת כנו, במירה בימינו אמן. תודה רבה למנדי אור ברדיו, למאיר ליבוץ' פה בדיגיטל, אנחנו נתראה משתמע בעזרת השם, אחרי יום עצמאות. כל טוב, להתראות. ביום הזה אנחנו בעצם מתייחדים עם זכרם של אותם חיילים, חיילות, הורים, חברים, אחים, אחיות, שמסרו את נפשם על, על ארץ ישראל. אני שירתי בצבא בשריון, ואיבדתי את אחד החברים הטובים שלי. היה לי קשה מאוד, אני חייב להגיד, להמשיך הלאה. הרגשתי גם אחריות, אני הייתי המפקד, הרגשתי אולי הייתי צריך לעשות משהו. מי שנחמא אותי הייתה אימא שלו. אימא שלו אמרה לי, פנגר, אם עכשיו הוא היה איתנו פה, מה הוא היה אומר לך? לבכות, להיות עצוב או להמשיך הלאה? אתה הכרת אותו. אמרת, ברור, אמרת לי סטירה פאנגר, תפסיק, תחיה גם בשבילי. השאלה אם זה אפשרי. ביהדות אנחנו יודעים שאין מת, יש נפטר. מה ההבדל? אדם עבד בבנק מסוים, בעבודה מסוימת. פיטרו אותו, עבר למקום אחר. הוא לא איתנו פיזית, אבל הוא איתנו. אותו דבר ביהדות. אדם שנרצח, נהרג, נפטר. הוא איתנו, אבל לא פיזית. ובואו אני אספר לכם. אמא שלי, משפחה שכולה. אח שלה שאני קרוי על שמו. שמו היה יצחק. הוא נהרג במלחמת ששת הימים, זיכרונו לברכה, שלושה שבועות לפני חתונה. סבתא שלי, שתזכה להרבות עם אבשנים, היו לה שני ילדים. אימא שלי, ולהבדיל, הבן הזה שנהרג, יצחק, זיכרונו לברכה. כשהוא נהרג, צריכים להבין שחלק מהחיים שלה מתו איתו. זה טבעי, זה נורמלי, ככה כל אחד היה מרגיש. ועד היום, סבתא שלי, יש לה ארנק, יש לה ארנק. ובארנק שלה תמונות של יצחק, זיכרונו לברכה. תמונות מ-67, תמונות, תמונות יקרות מפז. יום אחד, אומרת לי, איציק, תתפלל על מאמא. מה קרה? היא איבדה את הארנק. תקשיבו טוב. איפה היא כבר יכולה לאבד את הארנק? היא שם מאוד מבוגרת, היא לא הלכה לים או לקניון. אבא שלי התחיל לחפש בבית. אבא שלי זה מהמחפשים המקצוענים. אין בלטה שלא השאיר שהוא בדק. אין ארנק. וסבתא שלי לקחה את זה מאוד קשה. לא אכפת לה התוכן של הארנק. התמונות של יצחק, זיכרונו לברכה. תבינו את העוצמה של הדבר הזה. היא הולכת לישון עצובה. אימא שלי אומרת לי, תתפלל אליה, אני מפחדת שהיא לא תעבור את הלילה. אני מתפלל כמה שאני יכול. אבל תראו משהו הרבה יותר עוצמתי כנראה מהתפילות שלי. בלילה, הבן שלה, אותו בן, חייל שנרצח, שנהרג, מופיע לה בחלום, ואומר לה, אימא, את איבדת ארנק? בוא אני אקח אותך למקום שאת איבדת אותו. בחלום, הוא לוקח אותה יד ביד, לחור בבית שאף אחד לא דמיין ששם יהיה ארנק. היא קמה בבוקר, היא הולכת למקום, ושם היא מוצאת את הארנק. ביהדות אין מת, יש נפטר. הם איתנו, הם רוצים לראות שאנחנו מכבדים אותם. הם רוצים לראות שאנחנו ממשיכים הלאה. מאוחדים, ביחד, אוהבים, ושנזכה בעזרת השם שלא של. יהיו לנו יותר הרוגים. נזכה בביאת מי צדקנו, כנו, בגמרי רב אמינו. אמן. תודה רבה שכזתם אלינו, והיום איתי הרב עובדיה יוסף יחזקאל, הוא אח. של הרב אבישי דוד, יחזקאל שנהרג בפיגוע בבני ברק, כאשר הוא בעצם מגונן על הבן שלו שהיה בעגלה, סיפור שזעזע את כל המדינה, בכל זאת אירוע שהיה יחסית לאחרונה. בואו נשמע קצת את הצד של המשפחה, בואו נשמע קצת על הרב אבישי ונראה איך אפשר להתחזק מזה. בוקר טוב. בוקר טוב לכם, שלום עליכם. ספר לי קצת על המשפחה. Uh, המשפחה שלנו, אנחנו גדלנו בתל אביב. <אז> נולדנו שם, אבי מור אבי הוא מסר שיעורים גם כן, בבתי כנסיות, הרבה אמונה, תמיד חיינו את האמונה בכל מקום, רוב השיעורים הם על אמונה, כמובן גם כן בלימוד, בגמרא, אבל האמונה זה כוח מאוד מאוד חזק, ותמיד אבא, אבא שלי החדיר את זה מיום שנולדנו, שכל דבר הקדוש ברוך הוא עושה, ושום דבר אנחנו לא עושים, אין לנו שום וואו. כוח בעולם. וואו. אבישי גדל הוא, הוא אח שלך הצעיר? כן, mm -hmm. אח שלי הצעיר ממני. אנחנו נולדנו יחד בתל אביב, אחר כך הלכנו לתלמוד תורה יסודי התורה בתל אביב, אחר כך ירושלים, מעבר אחד, יקירי ירושלים. אחר כך אנחנו חוזרים לעיר בני ברק, פרדס כץ, ברוך השם מקימים שם כולל. יחד, לא, אני והוא, בעצם אנחנו רק שתי אחים, היינו ועכשיו נותרתי לבדי. Uh, אז הוא בעצם, היינו עובדים הרבה בשיתוף פעולה, uh, בשיעורי תורה גם כן, בכל ערי הארץ, בתל אביב, בעוד מקומות. מה הוא היה עושה? Uh, הוא היה בשנתיים האחרונות מלמד באור דוד. Uh, הוא מאוד uh, התחבר לנושא הזה של לימוד ולהעלות את התלמידים ואת הילדים, זה מאוד... Uh, נתן לו סיפוק, הנושא הזה. וואו. Uh, אבל תמיד הוא לא עזב את השטח. Uh, בתל אביב, לדוגמה, אה, בכל מקום, כל זמן שהיה חלש בלימוד תורה, אם זה ליל פורים, אם זה אה, שב, אה, חנוכה למשל, הוא היה עושה לימוד, אה, וגם כינוסים מדי פעם, ככה שהוא היה הוגה לבד מעצמו, יחד היינו יושבים ואומרים אולי צריך איזה משהו לעשות, אה, למשל כינוס של סיום הש"ס שהיה ל, ל, לפני כמה שנים, תש"פ. תש"פ, והכינוס הגדול שאני יודע שהוא עשה ועשינו אותו ביחד זה על השבת, על שמירת שבת, כן. בעצם בדיוק זה היה תש"פ, התחילו את הנושא הזה של התחבורה הציבורית בתל אביב בשבת, וזה מאוד כאב לו הנושא הזה, הוא אמר לי, תשמע, אי אפשר... זאת התמונה של אבישי? כן, זאת התמונה של אבישי. הוא היה בחור uh, מיוחד, אבל uh, על הכינוס על השבת הזה, למשל, זה דוגמה שהוא חשב את זה מעצמו, הוא אמר לי, תשמע, אי אפשר לעבור בזה לסדר היום, בוא נעשה כינוס, כמובן, לא הפגנה, לא התלהמות, שום דבר, <אח> כנס הסברה לציבור התל אביבי, מהי שבת. וואו. Wow. ושום גורם גם לא מימן את זה. הוא הלך, שילם על המודעות, ובאותה שבת הוא פשוט הלך לכל הבתי כנסיות בתל אביב, בדרום תל אביב, בתכונת עד אליהו, גם כן מרכז, וכל הבתי כנסיות מבית הכנסת לבית הכנסת, שכולם, הוא התחנן לאנשים שיבואו לכינוס הזה. וואו. ואפילו הוא תלה את המודעות, נסע עם האופניים ותלה מודעה, מודעה ככה באמצע הלילה, בשביל שיהיה, ובאמת באו אלפים לכינוס זה <אז> אצל <אז> הרב משה מאיה. והייתה בעצם הצלחה גדולה מאוד בכינוס הזה. אוקיי. מעבר לזה, הוא גם היה אדם מאוד מאוד שמח. הוא היה שמח מאוד. הוא היה נכנס אצלנו לכולל, הוא היה רואה למשל אברכים לומדים, אבל ככה נראים קצת עצובים או משהו, הוא היה אומר להם, למה אתם לומדים ככה? בואו נשמח. והיה פשוט מאיר את כולם. וואו. זה היה גר בפרדס כץ, נכון? כן, נכון. אז אני אחזיר אתכם רגע לאותו יום, אותו ערב. מה היה שמה? Uh, באותו ערב uh, למעשה uh, אני הייתי בכולל קצת, ובגלל שיעורי תורה זה uh, כמה, כמה דקות שאני הייתי בכולל, נסעתי לתל אביב לשיעור תורה ביום שלישי. Mm -hmm. האמת שחשבתי פעמיים יום שלישי או רביעי, אבל בגלל שזה קבוע יום שלישי הייתי שם. נסעתי לשיעור בתל אביב, אחרי השיעור הלכתי להוריי, כמה דקות ככה כיבוד הורים. אני נוטל ידיים, מברך המוציא, אוכל קצת לחם, ואז אני רואה בטלפון, על הצג, אבישי אחי, אבישי אחי. Okay. אי אפשר להתעלם מהטלפון של אבישי, היינו מאוד אוהבים. תמיד היינו בחיבור ושיתוף פעולה מלא בכל הנושאים שבעולם, בייעוץ, בהכוונה. אני רואה את הטלפון, עונה לאבישי, אומר לו, מה נשמע אבישי? והוא יותר דיבר מאשר אני דיברתי. הוא אמר לי, יש יריעות, אצלך ברחוב ביאליק, הוא רצה להזהיר אותי, כי למעשה המחבל התחיל... בדיוק מהרחוב שלי. וואו. וגם בדיעבד, אני מאוד מודה לקדוש ברוך הוא שאני לא הייתי שם באותו מקום, כי אני לא יודע איפה אני הייתי, גם אם הייתי ברחוב ביאליק, mm -hmm. הוא ממש התחיל מתחת לבית שלי, זה mm -hmm. גם נס ופלא. זאת אומרת, הוא מתקשר אליך משהו מהרחוב? כן, ש... הוא, הוא היה ברחוב, אני גם לא ידעתי שהוא ברחוב, חשבתי שהוא בבית או משהו mm -hmm. כזה, הוא אמר לי, תיזהר, יש יריעות, תהיה בתוך הבית, ואז הוא אומר לי פעמיים את המשפט הזה, איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? כאילו... הרגשתי שהוא נמצא בסיטואציה לא הכי נעימה, והוא עצמו לא יודע איפה שהוא נמצא. מיד אני ניתקתי כי אמרתי, בוא נעבוד עם השכל. התקשרתי מיד לאשתי, אמרתי לה, תיזהרי לא להוציא את הילדים או מישהו, חס וחלילה, אני חוזר אליו, ואז הוא לא חוזר אליי. ואז אני מבין שמשהו לא בסדר קורה איתו. התקשרתי לאשתו, אמרתי לה, מה עם אבישי? אז היא אומרת לי, תשמע, גם אבישי וגם הילד למטה. וואו. והיא פרצה בבכי מעריב, היא הבינה שמשהו לא בסדר. אחרי כמה דקות התקשרתי אליי, היא אומרת לי, הילד פה, אבל אבישי לא כאן. ש... אז עוד יותר זה החשיד. Mm -hmm. uh, ואז uh, אמרתי להורים שלי, משהו לא בסדר? ש... הם למעשה לא כל כך חשבו על זה, אבל uh, עוררתי אותם שמשהו לא טוב בכלל. Mm -hmm. לקחנו מולנית, נסענו לבני ברק, בני ברק הייתה נראית כמו שדה קרב, פשוט ש... פחד פחדים מה שהלך שמה. אני הלכתי לבית שלי, ההורים שלי הלכו לבית של אשתו של אבישי. אמרתי, אני רוצה רגע להכיל את הדברים, כי הרגשתי ממש שזה לא בסדר. פשוט הייתי מעולף על המיטה. אמרתי, אם קרה את זה לאבישי, אני לא יודע איפה אני נמצא בעולם הזה. הייתי שבור ורצוץ. התעלפתי לפחות שעה וחצי, הייתי פשוט מעולף, ככה אני שופך מים על עצמי, כי הבנתי כאילו בעצמי לפני שאיזה גורם רשמי הודיע לנו. Uh, ואחר כך קיבלתי אלפי טלפונים, אמרתי, אם אני מקבל כל כך הרבה טלפונים ולא עניתי, אז סימן שמשהו קרה. וואו. ואז מה, גורם, גורם ו... יש מי פונה אליכם? אתה מתקשר להורים? Uh... כן, אני... אני אז ואז אחותי מתקשרת אליי, היא אומרת לי, כנראה שזהו זה, תבוא לחזק את אימא. היא נמצאת בבית של אבישי, והיא לא יודעת כלום, אימא שלי. אני הולך לבית של אבישי, למעשה חשבתי שאימא שלי יודעת, היא עדיין לא ידעה, היא עדיין ציפתה וחיפשה בבתי חולים וכל מיני דברים כאלו. זה היה נורא נוראות, היא פשוט, אימא שלי רק על הספק, עשתה שם זעקות ובכי, והיה פשוט... לילה נורא ואיום מה שעברנו שם, ובפרט אחר כך גם כן שהודיעו את זה, זה היה פשוט הלילה הכי מזעזע שאני זוכר בחיי. Mm. זהו, אנחנו יודעים את זה, ואבא שלי, עם האמונה שלו החזקה, הוא אומר לנו באותם זמנים ממש, אל תצעקו, אל תעשו בחיות, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, והשם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, והוא אומר לנו, וידום אהרון, זהו, אל תדברו כלום, ככה הקדוש ברוך הוא רצה. וואו, וואו, וואו. זה קשה מן הסתם ברגעים האלה, זה לא פשוט. כן, מאוד קשה. אני הרגשתי אישית מאוד קשה, גם עד עכשיו זה קשה לי מאוד, זה כואב מאוד, אבל... מה היית ממליץ נגיד? שלא נדע מצרות דברים כאלה, אבל מה, מה הדבר הכי נכון לעשות ברגעים האלה, אם מסתכלים על זה אחורה? <עת> ברגעים האלו צריך פשוט סבלנות, צריך להיות רגוע, לשמור על השפיות, לשמור על, על הראש, להפריד גם את הרגש והשכל לכמה <עת> דברים. אי אפשר להיות רק אדם עם רגש, צריך לשלוט על הרגשות. בשביל זה אנחנו לומדי תורה, <אח> לשלוט על הרגשות. וצריך רק להתחזק באותו זמן, ולדעת שהכל זה רצון השם, כי זה הזמן שלו, ואם לא, אז הוא היה נפטר בתאונת דרכים, או בכזאת <אח> דרך ואחרת, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, וזה הזמן שלו משמיים שהקציבו. <אח> וברגע שאתה מאמין, ויודע, וחי את האמונה, זה באמת <אח> מחזק אותך, רק הנקודה הזאת. ואז אתם בעצם מתחילים תהליך של השבעה, נכון? מגיעים הרבה מאוד אנשים. כן, הרבה מאוד אנשים הגיעו, אני אישית גם כן מאוד התפעלתי מזה שהגיעו הרבה אנשים מכל הגוונים. ש... קודם כל, ודאי כל גדולי הדור הגיעו, כל התלמידי חכמים, ראשי ישיבות ורבני ערים, והראשון לציון, הרב יצחק יוסף, פשוט היה נפלא. וגם כן מהקשת של העולם בעצם הגיעו נשיא המדינה, הגיע ראש הממשלה לשעבר נתניהו, ועוד הרבה מאוד אישים נכבדים <אח> שהגיעו לכבד את המעמד, הגיעו גם כן הרבה מתיישבים שאפילו לא מכירים אותנו, מהצפון הרחוק, wow. מהדרום, פשוט מכל הארץ, כל היום, משמונה בבוקר עד שתיים עשרה בלילה, ישבנו ואנשים מנחמים אותנו. וואו. סתם כהסתכלות אחרונית, מה הדבר הכי מנחם שאומרים, אם יש כזה דבר? הדבר הכי מנחם, שאני חושב על אבישי, שהוא בעצם חי עשרים ותשע שנים, שזה מעט מאוד בעיני העולם, אבל הוא הספיק הרבה מאוד, אבישי. הוא עשה הרבה הרבה דברים, שאנשים מאות שנים לא מספיקים פה בעולם הזה. הוא תמיד היה אוהב גם כן, תמיד להגיע לשלמות הכי מהר שאפשר. וכל דבר בלימוד, בהשקפה, בעצות, הוא היה מושלם, מושלם, בשמחה. כולם אהבו אותו, הוא תמיד חיבק את כולם, ותמיד אהב את כולם ברמה לא מוסברת אפילו. וזה מה שאני חושב לקחת... כשאנשים מגיעים באמת להנחם, מה היית ממליץ? זה רגע של מבוכה קצת, אבל לנחם... אתה לא יודע מה להגיד, אולי לא להגיד כלום, אולי... מה אתה נהנית שמישהו נגיד אמר או עשה, שאתה אומר, וואו, זה דבר טוב? אני נהניתי קודם כל מעצם ההשתתפות של העולם, עצם זה שאנשים באו ודיברו, ואנשים דיברו באמת וחיזקו אותנו, ואנחנו חיזקנו אותם, ויחד דיברנו, באמת היה שיח מעניין, כי גם אנחנו דיברנו, לחזק, חיזקנו והתחזקנו ביחד. זה עשה טוב לדבר? כן, זה עשה לנו הרבה הרבה טוב לדבר. Uh, לא, לא שתקנו, לא כאבנו ונפלנו מהסיפור הזה. Mm -hmm. כי ליפול זה הדבר הכי פשוט, אבל uh, להתרומם, לעמוד על הרגליים ולהבין שזה המצב, uh, זה, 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 זה לדעתי הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות. Mm -hmm, mm -hmm. עכשיו, uh, יום הזיכרון, יש משהו שהמשפחות השכולות, גם של פעולות האיבה, אתם עושים משהו או ש... Uh, אנחנו לוקחים את זה בפן הרוחני כמובן, uh, כמו שלדוגמה ביום העצמאות מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל לקח ועשה את זה יום שכולו תורה. Mm -hmm. אז במקום להיבדל ובמקום להגיד זה לא קשור וזה לא שייך, להפך, אני חושב שאנשים כמונו שמאמינים, ואנשים בני תורה, צריכים לקחת את זה בפן החיובי, להפך, לעשות יום שכולו תורה, יותר שיעורי תורה, יותר לדבר על אהבת ישראל, לקחת פשוט את כל העולם, את כל עם ישראל, ולחבק אותם באותו יום. גם את החיילים, שזה סיפור כואב מאוד ועצוב, ואנחנו חלק פה מה, מהמדינה, חלק פה מעם ישראל, שכולנו צריכים לחבק. אחד את השני, לא משנה אם זה ציבור שהוא חרדי, לא משנה אם זה ציבור דתי, לא משנה אם זה ציבור אפילו שלא זוכה לקיים תורה ומצוות, אבל כולנו באותה סירה, כולנו באותו מקום, <laughs> ורק אהבת ישראל היא תנצח. מרגישים את זה בשבעת אהבת ישראל, אתה כל כך הרבה גוונים, כל כך הרבה צבעים של אנשים שמגיעים, סך הכול ממחנה משותף אחד, באים... כן, כן, ממש ככה, זה, זאת הנקודה. אהבת ישראל, ותמיד הוא, הוא היה דוגל בדרך הזאת, <coughs> בדרך של מרן. הדרך הזאת של לאהוב את כל עם ישראל, להיות עם כל עם ישראל, ולהפך לקרב אותם. הוא היה בא איתי לשיעורי תורה, אנשים רחוקים, תל אביבים. <coughs> אבל השמחה שלו הייתה כל כך פורצת גבולות, שאפילו האנשים שהיו רחוקים <coughs> היו באים לבית הכנסת, גם בלי לרצות הם היו מוצאים את עצמם בבית <coughs> כנסת, בשיעור תורה, בכל מקום ומקום uh, רוחני. יפה, מפה והלאה יש איזשהו אה, משהו שאתם עושים להנצחתו, לזכרו משהו? Uh, בעזרת השם, uh, כנראה שאנחנו uh, נבנה בית הכנסת wow. uh, לעילוי נשמתו. Wow. זאת השאיפה, הוא תמיד גם שאף לזה, הוא mm -hmm. תמיד, uh, גם כשפתחנו את הכולל, הוא אמר לי, תראה, הכי טוב זה שיהיה לנו מקום של תורה, ככה אתה יכול שם להרביץ תורה, לעשות שיעורי תורה, לעשות שיעורים לילדים, uh, לעזור לנזקקים. אגב, mm -hmm. הוא גם היה עוסק בזה הרבה, גם לאברכים, בליל שישי, יום חמישי בלילה, הוא עצמו היה הולך... Uh, ברחוב ז'בוטינסקי, יש שם חנות ירקות, הוא היה אומר לו, תשמע, מה שנשאר לך בסוף, תביא לי, אני לוקח את זה. הוא היה, שאל, שאלו אותו פעם, למה העגלה שלך מלוכלכת, העגלה של התינוק? אז הוא אמר, העגלה הזאת, היא, היא, היא כנראה עושה עוד כמה דברים. הוא היה שם את כל הירקות שם, wow. והיה בא ב... לבניין שלו מניח, וגם הוא היה עושה את זה בצורה יפה. אגב, הוא לא היה נותן הרגשה לאברך, כאילו שהוא מסכן או עלוב, ובוא תיקח, הוא היה אומר, תשמע, הביאו לי פה הרבה ירקות, הביאו לי פה עופות, הביאו דברים. אין לי מקום במקרח, תעשה לי טובה, תיקח את זה, זאת וואו. הייתה הצורה. מדהים. Uh, והכל בחיוך, באהבה, בחיבה. Uh, וזה מה שאנחנו מנציחים, את העזרה uh, לנזקקים, את העזרה כמובן לאברכי הכולל, וגם את השיעורי תורה בכל רחבי הארץ, לחזק, לאהוב, להאמין כמה שאפשר יותר, שאנחנו נהיה עם מאוחד, לאחות את כל הקרעים בחברה הישראלית, זאת השאיפה שלנו. יישר כוח. הרב עובדיה יחזקיל, תודה רבה שהיית איתן, טוב שהשתתפת אותנו. תודה, לנו. תודה רבה גם לכם. Uh, זהו, מפה באמת הקריאה של... Uh, לכל עם ישראל, אני אומר את זה לעצמי, שהיום הזה הוא מאחד משהו אחד שמאחד את כולנו, בסדר? לא פוסח על שום בית בישראל בשלב מסוים, אתה יודע, כל אחד מגיע הזמן שלו. זה מאחד את כולנו, אבל לזכור באמת את הדברים החשובים, מה באמת חשוב בחיים, אם זה אחדות, אם זה מצוות, אם זה מעשים טובים, אם זה עזרה לזולת, עם כל דבר ש... תסתכלו אחורה, והייתם אומרים, אתה יודע מה? זה הצוואה שלי מאותו מה... יקיר או יקירה שכבר לא איתנו, ויהי רצון שבילה אבת לנצח, אשר מזכיר אותנו לתחילת המתים, בניין בית המקדש, בני ירמי אמנו. אמן. תודה <אמן. אמן> רבה, להתראות. <אמן> <אמן>